אני זוכרת בשנת 60 ומשהו, הייתה לי תערוכת רישום בגלריה ג'ולי מם. אנשים אמרו, מה זה, אלימה רושמת? היא הרי ציירת צבעונית. תערוכה הבאה הייתה צבע, אז אמרו, מה, אלימה בצבע? היא הרי רשמית. היא רושמת, היא עובדת בשחור. זאת אומרת, הדברים הם... בתודעה של אנשים הם משתנים. אתה נשאר ועושה מה שאתה עושה, רואים את זה אחרת.